שלום לכולן ולכולם, מקווה שאתם בסדר, חגים שמחים אומרים, כאילו ככה נראה לי חגים שמחים, זה פותר הרבה בעיות, נכון? לחלוטין, אני ממש מקפיד להגיד את זה. אז חגים שמחים, Happy Holidays, אבל זה קופי פייסט מהאמריקאים. טוב, היום שלום לכולם, כמו שאמרתי, היום אני מארח אורח מאוד מיוחד, כאילו אני התחלתי לעקוב אחריו לפני איזה כמה חודשים, ואני ממש מתחבר לכל הפוסטים שלו והציוצים שלו, ובגלל זה גם הזמנתי אותו, היה קצת hard to get, אבל הגענו. הייתי שמח מאוד לדעת איפה אתם, תכתבו לי, איפה אתם שומעים את הפודקאסט. אני למשל, כשאני עושה כביסה, וכשאני עושה לי בדרך כלל ארוחת ערב וריצה, אז מעניין אותי תמיד לדעת איפה אנשים, איפה אתם עושים איפה אתם שומעים את הפודקאסט, זה ממש מעניין אותי. אז תהיו חברים. זהו, אנחנו נעשה פתיח ואנחנו נחזור, נאור, וגם נציג אותך כמו שצריך. יופי של פודקאסט. אחלה פתיח. שלום נאור. אהלן, מה שלומך? וואי, מצוין. כן, אז תגיד לנו רגע למה מצוין. כי כתספר מה שאמרת מקודם, זה יכול להיות נחמד. קודם כל, יש עכשיו 4 ימים חופש, כי יצא שישי, שבת, ראשון, שני, עם יום כיפור. נכון. אני אחרי חודש בערך של טיולים. כן. וציוצים תוך כדי הטיולים, והיה כיף מאוד. ומצב רוח טוב, לא יודע, אנחנו צריכים להיות אנשים די שמחים. נכון, בייחוד שאתה יומיים לפני, אחרי חופש, ועוד יומיים לפניך. נכון, אתה מוגן כאילו גם מהיומיים שלפני, ואין בית ספר מחר גם. אהבתי את המוגן, נכון. זה כמו התחושה של יום חמישי בערב, כאילו, אבל אחרי שכבר אתה רבית. כן, העניין הוא שיש לי חברה משלי, אני לא שכיר, ובגדול גם ביום שלישי אין לי כמעט לוז, אבל עדיין אתה מרגיש לא מותקף מכדור הארץ בימים האלה. אני אהבתי את הטרמינולוגיה של מוגן ולא מותקף. זה טוב. כן. אני רוצה שנתחיל, למרות שלא חייבים, כי גם קצת נחמד לי לדבר איתך ככה. כן, זה יהיה ככה חופשי. נכון, כזה לפני כיפור, ואנחנו לא אמרנו שלום לעומר, אז שלום לעומר. עומר, התותח. כן, עומר, באמת התותח. פרה על עומר. הוא באמת, תדע לך שעומר, הוא זה שמכוון אותי. אני הגעתי לפה חסר ביטחון לפני חצי שנה, בכל מה שקשור לפודקאסטים. אני לא יודע אם יצא לך לשמוע את הפתיח שלי, פרק 0, אבל אני שמעתי אותו אחר כך, ואני בן אדם מאוד ביקורתי, ואמרתי, אוקיי, זה נשמע טוב. וזה היה של איזה שעה, הפתיח הוא 60 שניות. אני אשמע את זה אחר כך, אני שמעתי את הפרק עם אבי בוסקילה, שהיה פרק מצוין, וממש אהבתי אותו. תודה רבה. וגם עם, וואי, עכשיו שכחתי את השם שלו, אבל עם לפיד. איתי לפיד אופישיאל, כן, ברור. לא עם יאיר לפיד, עם איתי לפיד, כן. כן, איתי לפיד אופישיאל, ברור. כן, אני מכיר אותו עוד מהתקופה שהייתה לו שם תחנות בצ'רניחובסקי. בטח, כן, איתי הוא שיעה חבל על הזמן. לגמרי, כן. טוב, אז נאור, אני רוצה שתציג את עצמך קצת, כי אני אוהב שאנשים מציגים את עצמם, כי זה בדרך כלל הדברים הכי חשובים להם, ואז כאילו, ספר. זה בעיקר עושה לך חיים קלים, אבל כן. לא, אתה יודע מה, שנייה, בוא שלא נעשה לנו חיים קלים, בוא נאתגר, אז אני אגיד את מה שאני שמעתי כזה. אז אתה פעיל חברתי, כאילו יש מלא דברים, אבל אתה פעיל חברתי, אתה גם יזם, ואתה בדרך כלל בחודשים האחרונים, אתה מעורר דיון רחב בציבור, זאת אומרת, כאילו יש דעות מאוד חלוקות עליך, אתה התחלת את כל מה שקשור לחלוקת הסמארטפונים לאברכים, התחלת לעשות פיילוט של חוף נודיסטים בשרתון. וואו, זה היה כיף. אני עוקב אחרי הכל, כן? ואחד הדברים הממש מטריפים שעשית לפי דעתי זה שחשפת את הפעילות של הכסף השחור במגזר החרדי, במשכנתות של מזרחי.
בגדול, ועוד מלא מלא דברים שאתה, אבל זה היה כאילו הקצה המזלג, ואחד הדברים שחשוב, לא כזה חשוב, אבל היה לך ציוץ של 7 מיליון צפיות, שזה מטורף בכל רמה. עם המשכנתאות כאילו. כן. כאילו, לא משנה, אני לא, איזה כתב במדינה מגיע לא משנה באיזה נושא, זה משוגע ברמות. אני הייתי בשוק מהכמות. איך זה קרה? זה באמת מעניין אותי לדעת. אני פשוט בשוק מהכמות של החשיפה, כי אני לא פעיל בטוויטר הרבה זמן. למעשה, עכשיו אנחנו באוקטובר 2023, אני והבן זוג שלי הלכנו לצלול באילת בראשון במאי, ורק אז אמרתי לו, טוב, אני חוזר מהטיול ואני מתחיל לצייץ בטוויטר, וכל כאילו למצב שיש לי איזה 7-8 מיליון חשיפות, מ-0 לשם, זה הגיע, לקח 3 חודשים. איך אתה מסביר את זה? אני חושב שאני נוגע בנקודה שהיא הכי דרמטית היום, לעתיד של מדינת ישראל, ואני מתעסק אך ורק בה, מכל הזוויות שלה, וגם אני מנסה להביא גישה של ניצחון. הציבור שלנו, הציבור הנאור, אני קורא לו, זה ציבור מוכה. אנחנו כל הזמן מפסידים פה. נכון. אנחנו משלמים על ילדים של החרדים, ומעיפים נשים מאוטובוסים. אני והבן זוג שלי לא יכולים להתחתן בארץ, או להביא ילדים בצורה קלה. הרכבת הקלה שהשקענו במיליארדים לא נוסעת. אנחנו כל הזמן מפסידים. אז מה שאני החלטתי לעשות, זה להעביר את השיח משיח של התגוננות, לשיח של ניצחון, של קרבות שאנחנו מנצחים בהם, ומה שאני מנסה לעשות בטוויטר זה לשווק את הניצחונות האלה. זאת אומרת שאם פעם היינו אומרים, לא, שהחרדים לא יבואו וינסו להחזיר אותנו בתשובה. אנחנו הולכים להחזיר אותם עכשיו בשאלה. התחלנו לגייס, לתרום סמארטפונים יד שנייה, ואנחנו מחלקים אותם לצעירים חרדים, מעל גיל 18, אני לא פונה לילדים, על מנת שהם יצאו בשאלה ויצטרפו אלינו לציבור הליברלי. ממש ככה. ואנחנו אומרים את זה, גאים בזה, רוצים לעשות את זה, ואנחנו מייצרים ניצחונות. כן. חילקנו כבר מעל 3,000 סמארטפונים. וגם לקראת יום כיפור, סלקום פתחו בזכותכם. אנחנו דרשנו במשך שנים. אני לא חושב שאני גאון, אני פשוט מאוד ממוקד. יש בשנים במדינת ישראל, חברות התקשורת בעשור האחרון סגרו את ה-VOD לכל הציבור, ל100% מהאוכלוסייה, גם לערבים, גם לחילונים, לכולם, ביום כיפור. עכשיו, זה לא דורש מגע יד אדם, זה לא דורש התערבות של נציגים, זה ברמת, אפילו כמו שדתיים מדליקים חשמל לפני השבת ומשאירים את זה דולק, זה בערך ככה. נכון. הם החליטו לסגור את זה לכולם. עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה ועוד שנה, ואמרתי, לא, השנה אנחנו לא מסכימים לזה. שלחתי את כל העוקבים שלי. כולם מחוממים עכשיו, זה ממש כל הרשתות, ונחש מה קרה. השתנתה המציאות, וסלקום החליטו לפתוח את זה, ואחר כך גם יס הודיעו שזה יהיה בשורת חיפוש, וזהו, זה לא יקרה יותר. אבל מה שאני שומע ממך, זה שבגלל זה התשובה שנתת לי קצת על 7 מיליון, שהציבור כבר מחומם, הוא הכי מחומם עד עכשיו, ובגלל זה ברגע שאתה מוציא איזשהו פוסט, אז כולם כבר מבעבעים מבפנים, אז כל מה שאתה אומר, אם היה לי יס או סלקום, פשוט אין לי עצבים לדברים האלו, אז אני ברור, כבר כן שלחתי לאחותי שיש לה, זאת אומרת כאילו, ואנחנו, אוקיי. קדימה. מה שקרה כאן זה אנחנו במשך שנים שתקנו, והזכויות שלנו נשחקו ונרסו, והדתיים פשוט השתלטו על כל חלקה ותפסו המון כוח, ואז פתאום הם באו עם ההפיכה המשטרית, והם כבר באו ואמרו בריש גלי, אנחנו רוצים להחליף את כל השופטים, לשים שם אנשים עם השקפות דתיות שמרניות, והלאה ובעלה, בואו נסגור לכם את כל המדינה בשבת, לא תהיה תחבורה, כל רב יחליט פה מה נעשה, כל הכספים שלכם ילכו לאיזה רבנים מקומיים, ואנחנו רוצים לעשות כאן איזשהו סוג של משהו שהוא יותר קרוב למדינת הלכה. ועם כל ההפיכה המשטרית הזאת, הרי זאת הפיכה דתית.
ועכשיו כל הציבור שהוא הליברלי בישראל התעורר. נכון. יצאנו, אנחנו עכשיו מבינים שאין לנו ברירה אלא לנצח, אין לנו ברירה. נכון. זה לא שאנחנו עכשיו נאבקים ואולי ננצח, אין לנו ברירה. נכון. זרקנו את התיק מעבר לגדר, נכנסנו למים, אנחנו לא יכולים. בגלל זה אנחנו בטוח ננצח. נכון. אז אני רוצה להמשיך, ברשותך. קודם כל, שמתי לב שבטוויטר, אתה ובן זוגך מאוד שמים דגש על זה, שאתם בני זוג וידועים בציבור. בדיבור. לא. ככה קוראים לפודקאסט שלנו, כן. בטוויטר אתה רשום כאילו בן זוגי, את הכותרת שלך, ואז בן זוג של, ועם הקישור שלו. זאת אומרת, כן. למה זה כזה חשוב לכם? אנחנו שנינו, מן הסתם אנחנו בני זוג, ויש לנו דעות פוליטיות מנוגדות, בחלק מהדברים. שזה גם השאלה הבאה שאני רוצה. בחלק מהדברים. שנינו אתאיסטים, הראל, בן הזוג שלי, הוא בא ממשפחה דתית, הוא בא ממשפחה כזה על הגבול אפילו, לא הייתי אומר חרדלית, אבל דתית לאומית מאוד, ההורים שלו הם היו גרים תקופה בנצרים, זה התנחלות שפונתה מרצועת עזה, הוא בא מרקע מאוד דתי, והוא יצא בשאלה, הוא ועוד כמה אחים שלו יצאו בשאלה. תודה לאל. בעזרת המדע. כן, זה נורא מצחיק, הרבה חרדים שחילקתי להם סמארטפון אמרו לי, בעזרת השם אני יוצא בשאלה בקרוב, בעזרת השם, זה מצחיק, זה מקסים. זה מקסים בעיניי. אראל נגיד, בבחירות האחרונות, אראל בחר בן גביר, אני בחרתי מרץ. רגע, אנחנו גרים באותו בית. אז אנחנו צריכים שנייה רגע, אז זה משהו שאני רוצה רגע להתעכב. זה מאוד חשוב לי. לי יש בעיה מאוד מאוד קשה וקשוחה עם זה שאנשים, אני שומע שאנשים הצביעו בן גביר, אני רוצה לקום וללכת מהאירוע. כאילו, אני לא יכול לסבול עם כל הנאורות שלי, אני פשוט לא יכול לסבול. עכשיו, שאני יושב עם אנשים שהם כבר לא במיליה שלי, או חברים, או אנשים שהם קרובים בשכונה, והם אומרים לי את זה, אני לא יכול לשבת לידם. למה אבא שלך הצביע לבן גביר? אני חושב שזה מבורות. למה בורות? וחוסר ביטחון בתכלס. תגיד, אתה היית בדרום לאחרונה? פגשת אנשים שגרים נגיד בבאר שבע, בלהבים, ביישובים בסביבה? לא. אז אנשים שגרים שם בסביבה, סובלים בצורה קיצונית מנהגים בדואים חסרי רסן, מפחונים שהשתלטו על כל פינה שם, מגנבות, לפעמים גם מאלימות, מפריצות, וכל השטח שם פשוט עבד לבדואים, ואנשים שם חיים בפחד, גם ביישובים מאוד מבוססים, כמו עומר, כמו להבים, בשכונות מסוימות בבאר שבע, פשוט פחד, זה גם ממש מפחיד לנהוג שם. ואני לא בא ושופט בן אדם, או קורא לו בור, לפי הבחירות הפוליטיות שלו. אני לא מתעצבן גם. אני מנסה להקשיב, ולהבין למה אנשים עשו משהו, ואני חושב שבן גביר לקח את הסוגיה הזאת, של ביטחון הפנים, ושל המשילות, כמו שהוא קורא לזה, והוא בא ורחב על הסוגיה הזאת. שנייה, תן לי רגע לסיים. אבל, מה שאני מספר להראל, וגם מה שהציבור היום במדינת ישראל רואה, זה שלא הוגברה המשילות, כי הבעיה עם הבדואים בנגב, המקור שלה, זו אותה בעיה עם החוסר משילות על החברה החרדית. חינוך? זאת חברה שיש לה חינוך דתי, יש שם עידוד של ילודה פסיכית, כלומר, הם גדלים, האוכלוסייה הבדואית גדלה בקצב של איזה 5% בשנה. זה משהו שאין לו אח ורע בעולם. הכל בגלל קצבאות ילדים והטבות סוציאליות ותלושי מזון וכל השטויות האלה. יש שם חינוך דתי ואיסלאמי. אנשים שם הולכות מחוג'בות מכף רגל ועד ראש כאילו אנחנו באיראן. ובן אדם דתי כמו בן גביר לא יכול לפתור בעיה כזאת. נכון. הבעיה של המשילות בנגב תיפטר באמצעות אג'נדה שהיא נאורה, ליברלית וחילונית. כלומר, אין בתי ספר דתיים יותר. אתם רוצים לחנך ילדה קטנה שתהיה עטופה מכף רגל ועד ראש, לא במדינה נאורה, אין מצב יותר. אתם רוצים להביא 100 ילדים, לא תקבלו על זה שקל, להפך, אנחנו נפגע במי שמביא 100 ילדים. ואותה אג'נדה שאני חושב שצריך להפעיל על החברה החרדית, היא המקור לבעיה של הבדואים. זהו.
אבל לא ענית לי על שאלתי. מה? למה? מה השאלה? השאלה היא, זאת אומרת, כאילו, זה הסבר... זה כבר אומר שאני אהיה מתישהו פוליטיקאי טוב, אם לא עניתי על השאלה שלך. נכון, סתם, לא, אני אין ספק. איך מגשרים על זה? אז איך אתה כבן אדם, לא גם כבן זוג, וגם כשאתה רואה אנשים שהם בתכלס, מי שבחר, אני לא מפריד את זה, בין מה שהאג'נדה של בן גביר על המשילות, לבין זה שהמפלגה שלו והחברים שלו הם הומופובים. אז כל מה שסיפרת לי עכשיו זה חמוד מאוד, אבל ברגע שאתה... שבן זוג שלך לצורך העניין, או אבא שלי לצורך העניין, בוחר את בן גביר, זאת אומרת ש-in a way אתה גם בוחר נגדי, אז ברגע שאני לא יכול לבוא לשבת ולקיים שיח נאור, כי אתה בוחר נגדי, אז מה... אין לך ברירה. אם אתה תגיד לבן אדם שהוא בור, או שהוא טיפש, או שהוא לא לגיטימי, כי הוא חשב משהו מסוים, אז אתה לא תוכל אף פעם לנהל איתו דיון ולשנות גם את הדעה שלו. לעומת זאת, כשאתה מתנהג בכבוד אל אנשים, ואתה מוכן לדבר אליהם בטיעונים רציונליים ולשכנע אותם אחרת, זה המפתח לשינויים פוליטיים. עכשיו, ברמה שעם הבן זוג שלי, יש סוגיות שאני לא מסכים איתו בהן, וברור שאני לעולם לא הייתי בוחר במישהו כמו בן גביר, בגלל שיש לו שותפים שהם הומופובים וקיצוניים וכל המתנחלים, ואני מתנגד בכלל לכל הכיבוש וכאלה, אבל אני כן יכול להסכים איתו על בעיות, שהוא לפחות דיבר עליהם, ודברים שלא הכל רק שחור ולבן. עכשיו, דבר נוסף, אנחנו לא בוחרים במי אנחנו מתאהבים. אנחנו לא בוחרים את זה. ואני אוהב את הראל כי הוא הבן אדם הכי חכם שאני מכיר. וחכם בצורה מעצבנת. כאילו, כזה מאלה שהם ממש גאונים, וכזה מסיימים כזה, איזה תואר שני כזה בהצטיינות, וכל הזה, מעצבנים. כן, וכזה מציעים להם דוקטורט, והם יכולים לעשות את זה באיזה שעה בערב כזה. וגם רילוקיישן ללונדון. כן, וגם כזה ממש, ממש חכם בצורה מעצבנת. כן. אז כזה. ואם אתה אומר את זה, כי אמרת לפני כן, אתה אמרת שקיבלת הכל 100. כן, אבל זה, אני לא גאון כמוהו, הוא ממש גאון. וואו. אז זה אחד. ודבר שאני הוא בן אדם הכי רגיש שאני מכיר, ואני מסוגל להסתכל על העיניים שלו ולהבין הכל. וואו. ואני אוהב אותו בטירוף, והוא גם יותר טוב ממני בפלייסטיישן ברוב המשחקים, אז אני לומד ממנו. יואו, מרגש. ובסוף לא הפלייסטיישן, כאילו... כן, כן, פלייסטיישן 5 זה מאוד מרגש. מה זה, הרגשת אותי עכשיו. כן, אנחנו קונים הכל. וזה בן אדם שאני רוצה לחיות איתו את כל החיים שלי, ואני אוהב אותו. יואו, איזה מאלף. כן, כן. אפשר לשאול שאלה כאילו שהיא הכי כאילו ג'וחית, אתם בקטע של ילדים? בוודאי, כן, יהיה לנו ילדים רבים. לפני שהתחלתי את הפודקאסט, אז יש לי חבר שהוא גם, שאני מחשיב אותו לחבר מאוד אינטליגנטי שלי, והוא שאל אותי, למה אתה עושה, הפודקאסט הוא מיועד להומואים, להט"בים, כאילו הומואים סלש להט"בים, ובעיקר הרצון הוא לפתור ולשאול שאלות אליי, כי איך אני גדלתי, ואז, כי לא הייתי לסבית אף פעם לצורך העניין, סבבה? כן. והרבה פעמים, בחצי שנה האחרונה שאני מתעסק בדבר הזה, וגם מה שהחבר הזה סיפר לי ומספר לי עדיין, שאנחנו בתוך הקהילה, אנחנו הצלע החזקה. להומואים בדרך כלל יהיה גם יותר כסף, כי הם בנים. נכון. ובטוח שזה יהיה מטרנסיות לצורך העניין, או מלסביות. איפה אתה חושב שאנחנו עושים דברים טובים או לא טובים, או איפה אנחנו יכולים להשתפר בתור הומואים, לראות את האחר, או... כן. תראה, אני חושב שהסוגיה של הטרנסג'נדרים הם היום האוכלוסייה הכי מאוימת במדינת ישראל. אם אתה מכיר טרנסג'נדרים שמחפשים עבודה, כי הרבה פעמים אנחנו יודעים לאיזה עבודות הם מגיעים. אתה מוזמן גם לפנות אליי, אני כבר העסקתי בעבר, יש לי חברה בתחום התקשורת, ואני העסקתי גם כפרילנסרים, גם כסחירים, אנשים מהקהילה הטרנסג'נדרית, זה סופר חשוב. זאת הקהילה הכי מאוימת במדינת ישראל, לא סתם גם כל יש איזו חברת כנסת מזעזעת, יש כמה. כן, מהציונות, לא רוצה אפילו להזכיר את שמה, הלכה להפגין נגד ילדים טרנסים וכזה, אוכלוסייה מאוד מאוימת, הם הכי מסכנים בתוך הקהילה שלנו,
צריך מאוד לעזור להם. אז במה הם עובדים אצלך? זה יכול להיות כתיבת תוכן, זה יכול להיות, היה לי גם ברמת סיוע שלי כעוזרת אישית, זה יכול להיות בעריכת וידאו, כל מיני דברים שקשורים לייצור תוכן, לכתיבה, לניהול קהילות דיגיטליות, זה מה שהחברה שלי עושה. יש לי סטנדרטים גבוהים, אני לא נכנס לפרטים של להפריע לך ביום יום, וזה עבודה מרחוק, כאילו מהבית, אז זה גם יתרון גדול לכולם, כי אפשר לעשות את זה למעשה מכל מקום בעולם. אני מחפש באמת עוד מישהי לתחום של הניהול קהילה. הייתה לי מנכ"לית של החברה, שהייתה לסבית, והיום יש מישהי שהיא גם אצלי בחירה בחברה, שהיא גם לסבית, ואני תמיד, ברור, לא מתבייש להגיד את זה, מחפש, רוצה לראות, עושה העדפה מתקנת, ומביא אנשים מהקהילה שלנו, לבוא ולכתוב, זה גם תמיד אנשים שהם הכי בווייב כיפי, וגם אנשים מאוד חרוצים. צריך להגיד את זה, שהקהילה זה אנשים הכי חרוצים במדינת ישראל. קודם כל 100% גיוס, סתם, לא שזה הדבר הכי חשוב, אבל בסוף אין אצלנו זה, אנשים כאילו, הצבא זה פלטפורמה מדהימה בעיניי ללהט"בים, ואני אישית, כאילו, אני ממש מרגיש חלק מהקהילה, אפילו שאין לי איזשהו, אני לא בכיר בקהילה, אני לא קיבלתי איזשהו טייטל. אתה די בכיר בקהילה, מה, אחרי 7 מיליון ציוצים? תראה, זאת אג'נדה כל כך חשובה, וצריך להגיד, רוב הזכויות יש לנו אותן. רוב הזכויות יש לנו אותן. יש כמה מאבקים עוד שהם חשובים, אבל יש לנו היום המון זכויות במדינת ישראל, בגלל עבודה ארוכת שנים, של הבכירים לשעבר בקהילה, וגם של בית המשפט העליון בעיקר, וגם כמה חברי כנסת, אבל זה היה בעיקר החלטות משפטיות, אבל יש לנו התקדמות אדירה. הייתה לי את הפריבילגיה, אני גדלתי ברמת גן, ובתיכון שלי... איזה ראש עיר מאלף יש לכם? יש לכם ראש עיר הכי טוב? אני היום גר בתל אביב, כן? אבל כן. לא, אז לשעבר. אני מפרגן לו, כן, על הראש עיריית רמת גן, עושה שם עבודה מאוד יפה עם הקהילה הלהט"בית. מפרגן. הכי יפה בעולם. הכי יפה בעולם. ממש, הוא מהמם. סבתא שלי זכרונה לברכה הצביעה לו, חמודה, עיראקית, הייתה גרה שם ברחוב הירדן ברמת גן. הוא עושה שם עבודה מאוד יפה, ואני חושב שגם אני גדלתי בסביבה שהיא ליברלית, כי רמת גן זאת עיר שהיא ממש בצד הנכון, ולמדתי בתיכון בליך, וכבר בתיכון היה לנו מורה שהוא גיי, היה לנו עומר, המורה למתמטיקה, עומר וייסמן, הוא בחור תותח, שכולם העריצו אותו, כי הוא היה מורה הנערץ למתמטיקה, והוא היה מחוץ לארון, וידענו שיש דמות בבית הספר, שהיא בקהילה הגאה, ועכשיו אני היום בן 34, כן, אבל עדיין ב-2003, זה היה חשוב לדעת שיש מישהו כזה בית ספר. עכשיו, זה נורא עודד אותי לדעת שזה משהו שהוא לגיטימי, כי כשאתה רואה דמות כזאת. ואני בגיל 14, פעם ראשונה, סיפרתי לחברה, שאני חושב שאני גם נמשך לבנים. די, 14? מאוד בזהירות כזה סיפרתי לה. 14 זה מוקדם ברמות. כן, סיפרתי לה, אבל עדיין לא יצאתי מהארון, ויצאתי כזה באיזה גיל 16-17. כלומר, כבר בכיתה י"א הייתי מחוץ לארון, אני ממש הרגשתי שסללתי את הדרך לאחרים. אגב, היה לי מאוד קשה לצאת מהארון, כי היה מישהו אחר בסביבה של הבית ספר שהוא היה גיי, והוא היה הגיי הסטיגמטי. זה שצוחקים עליו שהוא נשי וחלש וורוד, ובאותה תקופה זה מאוד הפחיד אותי. היום כאילו אני לא הייתי מפחד מכזה דבר, אבל באותה תקופה לא רציתי לתפוס את הספוט הזה. אמרתי, פחדתי. וסיפרתי בהתחלה רק כמה חברים קרובים, אבל ואז כאילו זה כזה התפשט ולא אכפת לי. פשוט העדפתי כבר שכולם ידעו, סיפרתי לאמא שלי, אמא שלי הזילה איזה 2 דמעות, חיבקה אותי, אמרה כפרה עליך, הכל טוב, וישר קיבלה את זה בצורה טובה. ואבא? ואבא שלי, סיפרתי לו על זה איזה 2 אחר כך, כשהיה לי בן זוג, ואז הוא התעצבן עליי ואמר לי,
למה לא סיפרת לי לפני? מה חשבת שאני לא מפותח, שאני לא זה, שאני לא זה, אז כאילו התעצבן. רגע, מעניין, אבל שנייה, מעניין לדעת, למה... כי ההורים שלי גרושים, והייתי קצת פחות בקשר עם אבא שלי, אבל כשסיפרתי לו, הוא התעצבן, אבל הוא לא התעצבן כי אני גאה, הוא התעצבן למה לא סיפרתי לו לפני. אז לי גם היה המון מזל, כי גדלתי בסביבה שהיא ליברלית, ובסביבה שהיא מחבקת ומקבלת, ואף פעם לא הייתה לי כזאת בעיה. גם כשהתגייסתי לצבא, הייתי בתוכנית חבצלות של אמ"ן, של חיל המודיעין, ובתוכנית הזאת לא היו חסרים להט"בים. למרות שאני הייתי בהתחלה בין היחידים שהיו מחוץ לארון, וכל השאר יצאו לאט לאט. גם אצלנו אני הייתי מדריך נוער. כן. כולם שם היו הומואיות, חבל הזמן, מורים חיילים, וכאילו אין, זה היה רק הומואים ובנות. עכשיו תקשיב, יכול להיות שאני מצייר קצת תמונה אולי ורודה מדי של המציאות, אבל אני ממש נהניתי לגדול פה בסביבה בתור בחור גיי. זה היה כיף, אני זוכר שכזה קניתי אייפוד טאץ'. אתה יודע מה זה אייפוד טאץ'? שכאילו באיזה 2007, לפני שהיה אייפונים. כן. קצת לפני שיצא האייפון, קניתי אייפוד טאץ' שזה היה כמו הגרסה אחת לפני האייפון, שזה רק בלי... עם שירים, זה היה... זה היה עם שירים, זה היה נראה כמו אייפון מאוד ישן. כן, בטח. ואז כזה באתי, הלכתי לסנטר, נכנסתי לווי-פיי, יאללה, פתחתי את האטרף, ויאללה, התחלתי להביא כאילו שם, אתה מבין? בתוך הייתי חוזר בשום שישי מהצבא, והולך ובודק את הסחורה כאילו, זה היה כיף מאוד. והיה מלא מסיבות, כל הזמן, והיה גם את הפאג, וגם את זה. רגע, מה, היית פארטי בוי? ברור. די. שמע, תקשיב. לא, כי יש לך, אתה יודע, מי שעוקב אחריך, וזה נראה הכי כזה מחויית וזה, אתה נותן פה מידע ג'וסי לכל המעריצים שלך. שמע, תראה, זה בסוף בתור מישהו שהוא בקהילה, צריך גם לבוא וליהנות ממה שהעולם נתן לנו. חד משמעית. ולגור בתל אביב. ואז עוד בגיל 18-19 גרתי עוד אצל אמא ברמת גן, אבל כבר בגיל 22 יצאתי מהבית, עברתי כבר לגור לבד, הייתי כזה בן אדם די עצמאי, וכן, נהניתי מזה מאוד, זה ממש כיף. איזה כיף לשמוע. אגב, גם שמרתי בטלפון את כל האנשים שאי פעם שכבתי איתם, אז כאילו, יש את כולם בטלפון ליתר ביטחון, אז ניהלתי רשימה כזאת. יש לי איזה מישהו שאני מכיר שהוא שומר את כל התמונות עירום של... אז זהו, אני ממש נזהרתי, ידעתי שיהיה לי עתיד מזהיר, אז השתדלתי, אני לא אומר לא לגמרי, אבל השתדלתי לא לשלוח תמונות עירום. עדיף לשמור את זה. בסדר, בלי ראש, הכל טוב. כן, לגמרי, אבל זה בסדר, לא צריך להתבייש בזה שאנחנו אוהבים מיניות, ואני לא מדבר בשם כולה, אני מדבר בשם עצמי, ואני פתוח לגבי זה, וזה דבר נהדר שיש לנו בקהילה הגאה, מאחל לכולם. אני חושב שגם בצורה, אנחנו בעצם הקדמנו את הסטרייטים בעשור. עכשיו, אצלנו זה התחיל ממניע של הסתרה, של כל האפליקציות והתמונות, זה התחיל אצלנו עשור לפני. והיום הסטרייטים עוברים את אותו הדבר, שיש אינסוף אפשרויות, ולהם גם יש מגוון יותר גדול, פשוט בגלל שיש יותר סטרייטים, ודבר נוסף זה שגם כל העולם הזה של המיניות עובר שינוי. היום שאני מדבר עם בני 24-5, כי אתה יודע, בשיח, ואתה פוגש אנשים וזה, או יש לי גם אח יותר צעיר ממני. הם כבר, כל המיניות שלהם הרבה יותר פלואידית, כאילו אנשים יכולים לעבור בין גברים לנשים, הג'נדר שלהם זה כבר משהו שהוא יותר פלואידי. בעצם השיח שלנו של אני גיי, אני סטרייט, אני לסבית, הוא כבר מיושן. נכון. כבר העולם מתקדם. נכון. היום אנשים יותר פתוחים לחוויות מיניות, עם אנשים שלא חשבת על זה שהם בכלל יהיו על אותו סקאלה שלך, וכל העולם הזה נפתח לחלוטין, וזה בעיניי דבר מבורך באמת, בעזרת המדע. הכי בעזרת המדע. כן. מה אתה חושב על מערכות יחסים פתוחות, סגורות באופן כללי? אני חושב שכל זוג צריך להחליט מה מתאים לו ובאיזה תקופה. אני חושב שמתי שמתחילים מערכת יחסים, אז עדיף להשאיר אותה טיפה יותר סגורה, זה כאילו בשבילי. ברור. כדי לבנות את הקשר ואת החיבור ואת הדברים האלה. ואני אישית לא אוהב חוויות עם אנשים אחרים, כאילו מחוץ למערכת יחסים, בנפרד. אני לא אוהב את זה,
אני מעדיף שאם כבר יהיו חוויות כאלה, הם יהיו ביחד כזוג, ואני חושב שגם אפשר לייצר את מדיניות חול, שנגיד אם טסת עכשיו לחול לבד, וזה קורה בזוגיות שטסים לבד, עם אופניים. כן, אפשר לבקש אישור מבן הזוג לאיזה שהן חוויות, אבל כן לשתף ולדבר, לי זה עוזר, כי אני אוהב לחיות בביטחון, ואני לא אוהב מערכות יחסים שהן פתוחות ללא כללים. כי בעיניי זה לא מתכון טוב שזה פתוח ללא כללים. למשל, במערכת יחסים ישנה יותר שלי, פתחנו את זה כזה ללא כללים. על הבבלה. ולי הייתה חוויה של ניכור מהדבר הזה, כי תחשוב שאתה חוזר הביתה לבן זוג שלך, ואתה רואה אותו יושב על הספה ונמצא בגריינדר. זו לא חוויה כיפית. נכון. אז כאילו, זה פחות אהבתי. אז לדעתי מה שלמדתי מזה, שבסוף כל הבן זוג שלך הוא לא שלך. אתה לא אונר של הדבר הזה. הוא בן אדם שחי איתך. ואתה לא יכול לבוא ולקבל מנדט מוחלט על החיים שלו. אני כן חושב שדברים שהם ברמת הכללים שלנו ביחד, שהם תוחמים את זה, ואני חושב שאם עושים את זה בצורה שהיא עם כללים, אז אפשר לייצר מערכות יחסים הרבה הרבה יותר מקרבות, שגם אין בהן סודות. אני יודע שאני יכול לדבר על הכל בתוך המערכת יחסים שלי, ואם בא לי משהו אז אני מקבל אליו את כל ההבנה. כאילו לא יכעסו עליי, כאילו אם אני אבקש משהו, וככה זה גם הפוך. וזאת אהבה מוחלטת בעיניי. אז אם יש לנו מאזינים שהם עכשיו כזה ונמצאים בזוגיות, ובא להם פתאום משהו מהצד, הרי זה ברור שאחרי איזושהי תקופה עם בן אדם, לא משנה כמה הוא חתיך, וכמה הוא הטעם שלך, וכמה הוא נראה טוב וזה, יש את חוק התפוקה השולית הפוחתת. הוא נכון בכלכלה, הוא גם נכון גם במיניות. אני לא מכיר את החוק הזה. זה אומר שבכלכלה, סליחה, תועלת שולית פוחתת. זה אומר ככה, אתה אוהב קרמבו? כן. קרמבו אחד זה טעים. זה פצצה. אוקיי. מביא לך עוד קרמבו, השני אתה כבר כאילו אוכל אותו, אבל פחות בשקיקה. בקרמבו ה-12 אתה מקיא. אז זה אומר שגם אם אתה עכשיו... בסדר, אבל אם אתה תיתן לי קרמבו כל יום, לא אחד... לא, אבל אחד אחרי השני באותו יום. 30 קרמבוים. אתה לא יכול לאכול 30 קרמבוים, אתה כבר תסנע... אתה לא עושה סקס כאילו כל פעם אחרי פעם. לא, אבל גם אם אתה חי עם דוגמן, או מישהו אחרי הטעם שלך בעולם, אחרי תקופה מסוימת, זה דבר שהוא אבולוציוני. אנחנו פחות נמשכים לאותו בן אדם, זה יכול לקרות. זה דבר שהוא קורה. ואז עולה, כאילו, השיקול הזה רוצים לגוון. אז אני אומר לכל אנשים שנמצאים במערכת יחסים, קודם כל תדברו על זה אחד עם השני, ודבר שני, תגדירו חוקים. מה מותר ומה אסור, וזה בסדר שיש הגבלות מסוימות ששניכם מוכנים לחיות איתם, ואל תגיעו למצב שבו אתם מסכימים למשהו שאתם לא באמת מסכימים אליו. אל תגידו בוא נסכים שלא נסכים את זה שזה לא יקרה. כן, גם אל תגידו, טוב יאללה, אתה רוצה לפתוח, אני לא רוצה, אבל בוא נפתח כי אני רוצה להתגמש לזה. לא, תגיד מה אתה רוצה. זה המתכון שזה יצליח. נייס. כן. מעניין אותי לדעת, בדרך כלל, נגיד, יש גם סטרייטים שמאזינים לפודקאסט הזה, כאילו, מה, אני לא יכול... מה זה סטרייטים? כן. כן. איך, הם לא מבינים את זה, נגיד, דיברתי עם אחי על הדבר הזה, שהוא אמר, הוא לא מבין איך הומואים, הוא פשוט לא מבין איך זה יכול להיות, שהבן אדם שאתה הכי אוהב, אתה חולק איתו עוד מישהו הם. לא יודע, זה לא נראה לי כזה בעייתי. תקשיב, אנחנו היום חיים במצב של תוחלת חיים של זה 90 שנה לבן אדם. נכון. ויש המון גירויים מסביב, ולך תתגרן, נשמה. ובעיניי זה לא כזה דבר פסול, שאנשים שרוצים בכך יפתחו מערכות יחסים, אני לא מבין מה הבעיה עם זה, באמת שלא. עומר, חברה שלך שומעת את הפודקאסט שלנו? לפעמים אני מקצר לה, אתה יודע, היא מקבלת מסרים ממני. בסדר, אני יכולה גם להקשיב לפודקאסט הזה. אבל אם כבר פנית אליי, בבקשה. אז אני חושב כאילו שבסוף שום דבר לא מחזיק לנצח, וככל שאתה, אם חזרנו לקרמבו,
אז אם מדי פעם נותנים לי איזה נחש גומי בין קרמבו לקרמבו, אז הקרמבו חוזר להיות טעים. נכון, וואו. וואו, משל נחש גומי ממש מתאים פה בעיניי. זה נכון. כאילו, אתה צריך משהו אחר גם. יפה, אנחנו נכניס את זה מעבר, אם אתה בן לסטוריז. אדם שאכל קרמבו כל החיים כן. שלו, ולא יודע מה זה נחש גומי, כן. וואו. או בננה מצופה שוקולד. כן, כן. או זה לא משנה, כל סוגים אחרים של דברים. נכון. אולי שווה לך לנסות פעם, כאילו אולי תביא קרמבו אחר כך בטעם של קצת נחש גומי. נכון. לחלוטין. מה יכול להיות המקבילה של נגיד כאילו מלהיות סטרייט לעבור להיות גיי או כאילו בנחש גומי וקרמבו? וואו, אני לא יודע איזה ממתקים סטרייטים יותר אוהבים. כן. לא, כי אני רוצה... לקחת את מה שאמרת, מה שאני אמרתי לעוד איזשהו סטפ. נכון, בסבבה לגמרי. כן. כאילו אבל זה לא שזה לא קורה. הבנתי כאילו, את המשל, הקבלה. והוא הוא בהחלט בהחלט נראה לי פה מתאים. תראה, גם יש תרבויות שבהן זה יותר מקובל. בסוף, נגיד בצרפת, זה ידוע שלנשיא צרפת יש לו תמיד עוד חדר או עוד אזור דירה לחיי האהבה של הצד שלו, לעומת הזוגיות שלו. לא נכון, אני לא ידעתי זה את ידוע, זה. בתרבות הצרפתית זה מאוד ידוע שגם נשים וגם גברים במערכת יחסים, יש להם את הרומנים שלהם מהצד. כן. וזה בסדר, כי זה שומר על הריגוש ועל האקסייטמנט, ואנחנו בסוף אנשים עם צרכים, ואנחנו לא צריכים, אנחנו לא מדינה פוריטנית, אנחנו לא חיים בחברה חרדית, אפשר לדבר על מיניות, צריך להיפתח לזה, צריך ליהנות מזה, זה חלק מהנאות שלנו בחיים, כאילו זה דבר שובח וראוי. אני מסכים איתך כל מילה. כן. אמרתי לך שאנחנו עושים חסות. אז לפני כמה חודשים התחלתי לעשות סיורים בכרם התימנים, ובעצם זה הגיע, בדיוק אתה אמרת לי על הדגל, יש לי מחוץ לבית דגל גאווה. כן, אמרתי לך שנורא רציתי, כאילו ראיתי את זה, אמרתי איזה מה, אמרתי לך, להכיר את הבן אדם שגר שם, והנה אנחנו מכירים. אז הנה עכשיו עושים, אני בא לסיור. אנחנו בטח בשמחה. כן. והעניין הוא שאני התחלתי את הפודקאסט ובכלל כל מה שקשור לכרם התימניות, כי in a way עברתי איזשהו בולינג בכרם התימנים, שהיום אני מבין שזה היה קצת בולינג, שלא קיבלו אותי כזה יפה בכרם. מי? מה זה מי? אתה יודע, כרם התימנים זה מקום שהוא אנשים של אולד פשן, לפחות לפני 10 שנים, זה לא היה, זה היה הרבה... איזה, כל הכרם שם. לא משנה שעכשיו אני שולט עליו, כן, ואני לא רואה אף אחד כן. ממטר, אל תשגעו אותי, אבל זה לקח הרבה מאוד זמן, והיה שם, הורידו לי דגלים, והיה לו מגניב, בכרם? כן. יש לך את זאת, הלסבית החמודה עם המסעדה שם, המקום של ענת אני שם בפינה. לא מתחבר. אוקיי, לא מכיר שם את האינטריגות בתוך הכרם. לא, הכל בסדר, שכל אחד יחיה את החיים שלו. בקיצור, אז הרבה שנים לא הרגשתי בנוח בכרם, ותליתי דגלים יותר גדולים, ומישהי שעשתה סיורים שאלה אותי מה הסיפור של כרם התימניות. ואמרתי לה שהתחלתי פודקאסט ושאני מתחיל לעשות סיורים, וזה כאילו קצת לבוא הפוך על הפוך, אבל בקטע טוב. זאת אומרת, לבוא ולהראות דווקא, תמיד כל הסיורים שיש בכרם, זה תמיד מדברים על מי רצחו אותו, ומי הרגו אותו, ומי עשו לו, וכל העוני שהיה שם. וזה גם כזה קצת ניחוס תרבותי כזה, די, יאללה, בוא נתקדם, כמו שאתה מדבר על מיניות, בוא נחגוג קצת כאילו את החיים לתימנים, חוץ מזה שהם אוכלים ג'חנון, והם קמצנים, יש גם עוד דברים אחרים, ובינינו, God forbid, יש גם הומואים, ואנחנו קהילה, ואנחנו משגשגים, ואנחנו פורחים, ויש לנו תרבות, אז... הרצון בעצם, כבר גלשתי לכל הרצון הזה, זה שלבוא ולהראות בכרם התימנים, יש גם משהו אחר, שלא כולם אותו דבר, ויש דברים אחרים, מה זה, אני יכול לעשות בכרם התימנים סיור על המפגשים הכי טובים שהיו לי בתחילת שנות ה-2000, רחוב גדרה שם. בדוק, כן, גם רחוב גדרה זה רחוב חם. כן, זה... בקיצור, אז חברים, מה שאני, אחרי כל החפירה הזאת,
אני מעביר בכרם תימנים, אחלה של סיורים, שאני מדבר על אוכל ועל תרבות ועל מוזיקה, ואיך הסבא וסבתא שלי וההורים שלי, הם היו פעם עובדים קשה בבשר, והיום הילד הגיי שלהם פתח עסק לריחות אווירה, ומעביר סיורים, והשוני הגדול בין פעם להיום. ואני מזמין אתכם, אם אתם רוצים לבוא ולראות ולשמוע ולטעום אוכל טעים וגלובה של סבתא אהובה אמיתית ממקום טוב. איזה נשמה, וואי, אני בא. אז תבואו, כאילו אני עושה סיורים, וכבר היו כמה פעמים עם כל מיני מהולדת וכאלו, וזה אחלה אחלה. וזהו, ועכשיו ומדהים, זה גם מבין המקום בעצם, המשפחה שלך ממש משם. ברור, אני כבר גר שם 15 שנים, אני עבדתי במפעל של אבא שלי, הוא הכריח אותי לעבוד שם, היה לו מפעל לבשר, כן, ואף פעם לא רציתי, הוא אמר, אני תמיד אמרתי, אני עולה לאבא. מה, יש לו עדיין חנות שם? לא, את החנות, אני פתחתי שם חנות לריחות אווירה, ואיפה שאכלו פרות ושחטו פרות, אז יש שם עכשיו מוצרים. תמיד אני מגיע עם האופניים כזה בבוקר, אני גר בנווה צדק, אני גר ליד, אני בא עם האופניים לקנות בבוקר ירקות, ואז תמיד באיזה ראשון או שני, יש לך פתאום איזה מסעית, פותחת לך שם את כל הבשר, אתה רואה שם את כל המפעל הזה. פויה, אז זה מה שהיה לי בילדות שלי, כאילו זה היה קצת קשוח. אז החלפת ריח בריח. החלטתי. טוב, לקראת סיום, יש לי שתי שאלות שאני רוצה לשאול אותך. כן. ואנחנו נצטרך ממש בקצרה. כן. מה אתה אומר, אני אשאל את שתי השאלות ביחד, בשביל שזה יהיה עוד יותר קצר. מה אתה אומר, בדרך כלל הרבה מאוד חברים גייז, אבל לא רק גייז, גם אנשים ליברליים חילונים חושבים על רילוקיישן. מה אתה אומר להם? רגע, ושאלה שנייה שאנחנו נסיים איתה, זה מה היית ממליץ, או מה היית אומר לטינג'רס ששומעים אותנו, שהם לפני יציאה מהארון, תוך כדי יציאה מהארון, או בארון כרגע, וזה שתי שאלות לסיום. לגבי רילוקיישן, אני גרתי פעם בחול, גרתי גם בצרפת וגם בגרמניה, חוויה מהממת, תעשו את זה מי שרוצה, אבל הגישה שאני אימצתי זה גישה של expansion. במקום רילוקיישן, זה כאילו לעבור לגמרי. אני אומר, תתרחבו לעוד מדינה. שיהיה לכם סניף בעוד מדינה. תפתחו עוד סניף, שיהיה לכם סניף בברצלונה, שיהיה לכם סניף בפריז, שיהיה לכם סניף בברלין, מהמם. כאילו, אפשר מדי פעם לעשות איזה 3 חודשים בשנה איפשהו, להזכיר, לקלוט איזה נכס, כאילו מי שיכול פשוט לעבור, להתרחב לעוד מדינה. אנחנו נמצאים היום בעולם כל כך מחובר. אתה אומר לא לעבור, להתרחב. אהבתי את זה מאוד. אני למשל התרחבתי כבר לפריז. יפה, מה זה אומר? אני הרבה זמן בפריז כל שנה, חולה על העיר, דובר צרפתית מושלם, חולה על המקום. שים לי את זה בסטורי. כן. מתרחבים, יפה. כן, יש קבוצת פייסבוק של אנשים שמחליפים דירות, יש מישהי בפריז שאני מכיר, ואנחנו לפעמים כזה מחליפים, מהמם, תקשיב, תתרחבו לעוד מדינה. אתה שמעת את זה, אומר? אהבתי את זה. אני שמעתי את זה. יפה מאוד. שמעתי ולמדתי. אני הולך להתרחב. כן. והשאלה השנייה והאחרונה שלנו? כן, אתם בצד הנכון של ההיסטוריה, תעשו את מה שהלב שלכם מרגיש, אל תפחדו ממה ההורים שלכם יגידו, כי הם תוך שנייה התיישרו, ורובם יותר סבבה ממה שאתם חושבים. זה אתה אומר, אבל זה חמוד ממה שאתה אומר, אני גם מסכים עם זה, אבל יש נוער ערבי ויש נוער דתי, שזה לא באהלן אהלן. אני יודע, אבל אני חושב עדיין, אל תפחדו מהסביבה. יהיה אנשים שיבואו ויעזרו לכם בכל מקרה, ואל תעקבו דברים. ו-the sooner the better. ככל שתסחבו את זה יותר שנים, זה יהיה לכם יותר כבד על הלב. עדיף לסיים עם זה מהר. אני אומר לך שכאילו, שוב, זה הטיפ שלי, אני לא איזה מומחה. כל אחד והטיפ שלו. לא מומחה, איזה פסיכולוג וזה. אני יצאתי מהארון עוד לפני שהייתי 100% עם עצמי ב100%, כי רציתי כבר להיפטר מזה.
וזה כל כך עזר לי שנפטרתי מזה מהר, במקום עכשיו לסחוב את זה על איזה, אחרת הייתי סוחב את זה על איזה גיל 27, זה כמו שאני אוכלת ירקות לפני הארוחה העיקרית. כן, אני אומר, יאללה. תיפטר מזה, ירקות זה, הנה. צריך לאכול את זה, כן. אין ברירה. וככל שסוחבים את זה יותר שנים, אז זה יותר חופרים לכם במשפחה ובסביבה ובזה. יאללה, תספרו. תשחררו. הבנתי, אני מסכים, גם זה גם הזמנתי אותך, כי אני מסכים איתך. כן. מה אני אגיד לך, נאור, היה לי מאוד כיף להיות איתך. תודה, נסיך. ממש, כאילו, חשבתי שזה יהיה כזה יותר חנות כזה וזה, אבל זה turn out כאחלה של פרק. ברור. אתה עשית כבר 5 כוכבים לקרם התימניות? לא, אז אתה תעשה היום. אני אעשה מיד בספוטי. אז לקראת סיום חברים, אני רוצה להגיד לכם כמה דברים לגבי הפודקאסט. אז כפי שאתם הבנתם, אני מממן את זה, והדבר היחיד שאני מבקש מכם זה לתמוך בי, איך לתמוך ב5 כוכבים, ולשלוח לעוד בן אדם אחד שאתם אוהבים את הפרק הזה, וזה הכל, כאילו, וזאת התמיכה, לא צריך שום דבר, רק שתגידו, שמעתם את הפודקאסט החדש, קרם התימניות, אחרי שפודקאסט, אני כבר שולח לך. אני חושב שצריך מרץ'. מה זאת אומרת? כאילו חולצות. אין בעיה, אני אעשה, ואז מה? ואז אוקיי. מה, כולם ילכו עם חולצה של קרם התימניות, זה מצחיק. נכון, יש לי האמת היא, סבבה. יש להם אחלה לוגו. נכון, אז מעוד שבועיים יהיה לנו כבר מרץ' ואתם תוכלו לשלוח לי הודעה לאינסטגרם שלי, שזה אופיר כף תחתון DV, ואתם תקבלו, הכל פה זורם, ותקבלו חולצה של קרם התימניות, עליכם עד הבית. כן, אגב, יש לי עוד אפילו רעיון בשבילך. בטח. תעשה מרץ' שיהיה נגיד עליו כזה רווקה, בזוגיות, וזוגיות פתוחה כאלה, ואז אנשים יוכלו לבחור, ושהם ילכו למסיבות, אנשים ידעו אם להתחיל איתם או לא, לפי זה. אני מתה. כן. אבל זה לא קצת כמו מיסמס? לא יודע, אבל סתם עלה לי כזה רעיון. כן, אבל יותר על ההומואיות, יפה, אהבתי. כן. נאור, איזה נסיך אתה. כן. אנחנו עושים עוד פרק, אבל לא על פוליטיקה, משהו אחר. אני קורמת עור וגידים. סתם, קרם התימניות. טוב, יפה. בסדר, כן. נאור, אנחנו נעשה עוד פרק. תחשוב לנו על עוד איזה נושא. בכיף. וואי, היה לי ממש כיף איתך. קרם הנאורות. תבוא לבקר אותי בכרם. יאללה, סגור. עם חבר שלך, בלי חבר שלך, עם אבא שלך, עם אמא שלך, אם שאתה רוצה, אתה תבוא, אתה מוזמן. תודה, נסיך. נבוא להריח. יאללה, אני אשמח. חברים, תודה רבה שהייתם איתנו. אנחנו נתראה גם שבוע הבא. שיהיה לנו אחלה של זמן, כי אני לא יודע מתי אתם שומעים את הפרק הזה. ומי ששומע את זה ביום חמישי הקרוב, אז שיהיה לנו סוף שבוע נעים. תודה רבה ואחלה של יום. צ'או.